כך נראית קטטה המונית לאור יום בין כותלי הכלא. התמונות האלה לא נלקחו מסרט פעולה. מדובר בתיעוד נדיר של תגרה רבת משתתפים בין אסירים שכללה סכינים ואלימות קשה. כל זאת תחת עינו הפקוחה של שירות בתי הסוהר. תמונה כזו שאזרח יושב בסלון ורואה את הדבר כזה, זה לא מחמיא לאף אחד. האירוע הזה התרחש בחלא נפחה ליד מצפה רמון לפני כשנה. חמישה אסירים מחליטים לפגוע באסיר ערבי שהשמיע באגף בו הם שומעים מוזיקה ערבית בקול גבוה. נראה שהאירוע האלים הזה תוכנן היטב. מקום הפעולה הנבחר חצר הטיולים בכלא. הקורבן נראה כאן יושב על הספסל ותוך כדי שיחה מתחילה התקיפה שכוללת דקירות סכין, ואחד האסירים אף מכה בראשו בקופסת שימורים גדולה, זאת בלי התערבות מצד הסוהרים. שימו לב לסכין בידו של אחד התוקפים שממשיך לדקור את הקורבן. אירוע התקיפה נגמר רק כאשר האסיר מצליח להימלט מהמקום ומפונה במסוק לבית החולים במצב קשה. האגף הזה הוא מוגדר כביטחון מרבי, חובה לבצע חיפוש על גופו של האסיר לפני יציאתם לחצר הטיולים. בכל הזמן הזה יושב בכניסה לחצר הכלא סוער שככל הנראה לא מבחין כלל במתרחש, ומאפשר לתוקפים לעזוב את המקום באין מפריע. כנראה שבאותו רגע הסוער היה עסוק במשהו אחר לצערי הרב. פה צריך לשאול הרבה שאלות. זמן קצר אחר כך, שניים מהתוקפים מנסים לשבש ראיות. הם חוזרים לחצר ומשליחים את הסכינים לבור הביוב שבמקום. כל התמונות האלה נלקחו ממצלמות ההבטחה הפרוסות ברחבי הכלא, ונועדו למנוע אירועים מסוג זה. איך מתבצע דבר כזה שדוקרים, לוקחים נכנסים, יוצאים, מסליקים את אותו כלי משחית? על אף הצילומים, חמשת התוקפים זכו בעסקת טיעון מקילה ונדונו לאחרונה, לעד 15 חודשי מאסר בלבד. משירות בתי הסוהר נמסר, התחקיר המבצעי הוכיח כי פעילות הסוהרים הייתה מהירה ומנעה החמרת המצב. האסיר הנפגע חולץ וטופל בתוך שניות ספורות, וכוח סוהרים השתלט על הזירה כעבור שתי דקות. משכך הדברים, לא ברורות הטענות העולות בכתבה, לשון התגובה.